שלום לכולם. היום אלמד אתכם איך להוריד צ'יטים לפוקימון גו. אז תיכנסו לקישור שהשארתי למטה. תלחצו על הכפתור. או על הכפתור עכשיו כאן. על האחד. עכשיו צריך לחכות כמה שניות. ללחוץ על זה. עכשיו הוא מבקש ממך להתקין, תלחץ על התקן. עכשיו תלחצו עוד פעם על אותו קישור ותעשו על 2 וגם אותו דבר תצטרכו להוריד אותו. עכשיו גם להתקין את זה. ואתם צריכים שיהיה לכם אפליקציה שנראית כמו פוקימון גו וארנב כזה. אחרי שתורידו, תיכנסו לכללי, ניהול והתקנים, להיכנס על מה שמראה שזה אצלי זה פוקימון גו, אבל גם צריך להיות אפליקציה של מין ארנב כזה. כאן כתוב מחק את היישום, אבל אמור להיות כפתור כחול, ואז עוד פעם על הכפתור הכחול, ואז תוכלו להיכנס. אז זהו, זה היה הסרטון על צ'יטים לפוקימון גו.